קמתי הבוקר אימות שלפנק, אמרתי יאללה חול המועד, בוא נעשה קצת כיף, שאלתי את הילדים מה אתם רוצים שאני אכין, פיצה זה, אם אנחנו רוצים קרפ, רק קרפ הם רצו, אז אמרתי יאללה אתם יודעים מה, מה שהם רוצים, זה הכי מפנק מה שהם רוצים, הכנתי להם את הקרפ הכי טעים בעולם, תקשיבו גם הכי קל, ביצים, סוכר, תמצית, וניל, קמח תפוחי אדמה, שמן וקצת אבקת אפייה, עשה טורפת הכל היטב, ואז על מחבת עם ספרי שמן שמה ככה שתי מצקות מלאות ועושה הרמה יפה של קרפים מורחת שוקולד במקום מצה עם שוקולד קרפים שוקולד איזה טעים זה שמתי להם אגוזים שמתי להם קליק אמרתי לכם באתי לפנק שיהיה לנו כזה חג כיפי ועשיתי להם ככה הרמה מלאה בקרפים מפנקים טעים התחסל בשנייה תקשיבו טיק צ'ק זה נגמר אבל מה אני אעשה העיקר שיהיו שמחים והמתכון המלא והכתוב נמצא אצלי באתר